חדשות ספורט יום רביעי 1 בנובמבר, היום במשחקים מרכזיים בשלב הבתים של ליגת אלופות ישחקו טוטנהאם מול ריאל מדריד שעה 10:15 בערב שידור ספורט 5. במשחק הקודם נפרדו ריאל מדריד וטוטנהאם בשוויון 1-1. במשחקים מרכזיים נוספים היום במחזור הרביעי בשלב הבתים של ליגת אלופות ישחקו נפולי מול מנצ'סטר סיטי וליברפול מול מריבור. אתמול במשחקים מרכזיים בשלב הבתים של ליגת אלופות מחזור רביעי נפרדו אולימפיאקוס וברצלונה בשוויון 0-0. רומא ניצחה 3-0 את צ'לסי, פריס סן ז'רמן ניצחה אתמול 5-0 את אנדרלכט. אתמול העפילו לשלב שמינית הגמר ביירן מינכן ופריס סן ז'רמן. כדורסל, היום ביורו קאפ תתמודד רג'יו אמיליה האיטלקית מול הפועל ירושלים. כדורסל, אתמול הקבוצה הטורקית קרשיאקה ניצחה את הפועל חולון 98-91 בליגת האלופות של פיבה. כדורסל, אתמול ביורו קאפ ניצחה הקבוצה הבלגית שארלרואה את בני הרצליה 66-62. עד כאן חדשות ספורט להתראות.